יש לי מין חלום על מקום רחוק בו אין קורונה ואפשר משחק ללמוד. יברכו אותי בכניסה עם עודד חום ויורם לוינשטיין יאמר לי כאן הועדת ללמוד. אני בדרכי אך רק עד 100 מטר עם מסכת מגן על קוג'ל וכפפות מאור אל אסף ואילנה חלילי לך ודור ואין שום סוף סוף אוויר פסגות בשום